זמן אנחנו שומעים בתקופה האחרונה, אנחנו ננצח, אנחנו ננצח, אנחנו ננצח, מילים נפלאות, חזקות מאוד, רק חבל שהגמרא אומרת שכל מי שמברך ברכה ואין עימה שם ומלכות אינה ברכה. אז בואו נוסיף שם ומלכות ונאמר בעזרת השם. כן, כמו שיהודי צריך לדבר, בעזרת השם אנחנו ננצח, כי בלי עזרתו של הקדוש ברוך הוא אנחנו שווים גם כקליפת השום. לכן רבותיי צריכים לזכור ולדעת, באהבה ואחדות, בעזרת השם ננצח. רבותיי, אנחנו צריכים לחתוך עם דיסק את כל השבבים ואת כל הגרדים ואת כל המחיצות שיש בינינו, לחתוך אותם ולחזור להיות ולקחת אותם והיו לאחדים בידיך. אחדות, זהו רבותיי, זוהי הסיסמה של הניצחון שלנו. כשאנחנו נבין, היום בצהריים סיפר לי מישהו, דיברתי עם אחד מהתלמידים שלי שגר בנתיבות, אמר לי, כבוד הרב, ראיתי כתבה של איזה מישהי שבארגון בצלם, אלה שמצלמים את החיילים, אלה שמצלמים את זה, שבאים נגד החיילים בעולם, יש שניים מארגון בצלם שבועים בפנים. היא אומרת, חשבנו שהם התחשבו בנו. האנשים האלה כל כך חזויים, כאילו מחבל ברגע, את בצלם? טוב, תעבי בצל. את בצלם? אני לא אשאיר לך צלם. אנשים לא מבינים שהם מתעסקים. רבותיי, בן אדם בא להרי, אומר, אני חבר שלך. מה העניינים? בוא נראה אם אתה טעים. אין לי מיל... אתה משתגע מהבורות, מהטיפשות, מהשטות שאוחזת באנשים, שהם חושבים שכאילו מחבל זה בן אדם. רבותיי, אנשים רוצים לעשות איתם, דיברו על שלום איתם, אנשים לא מבינים, זה כמו לעשות שלום עם מפלצות. מה שייך? אני שלום אחרי אדבר עם על המלחמה, אין לי מי לדבר, אין לי מה לדבר, אין מאיפה להתחיל בכלל. אני לא מצליח להבין בכלל עד היום. למה היה צריך לחכות בכלל עד לי שיהיה מצב כזה כדי להבין שזה, מה לא הבנתם עד היום מי זה החמאס, למה עד היום הם מלטפים אותנו? מה, כמה הם הרגו לנו עד היום? אלפים של אלפים הם הרגו. אז בגלל שבפעם אחת הם הרגו 1300, אז עלתה ותמלה סעתם. למה עד היום לא ריסקו אותם? למה רבותיי, טיל שנפל בתל אביב, אינו דין כטיל שנופל בסדרות, לא הבנתי. למה ילדים צריכים לגדול בסדרות עם פחדים ועם שריטות בנפש? אתם יודעים מה זה בסדרות, רבותיי? זה לא כמו פה דקה וחצי. לא יודע כמה, 15, 30 שניות, אתה לא מצליח לעשות אפצ'י, אתה... 15 שניות, אתה אפילו לא זז 15 שניות. מה זה צבע אדום? אין מה ואין מי ואין איך. אתם יודעים מה זה? אני הייתי בסדרות, הלכתי אז אחרי המלחמה הקודמת לדבר איתם ולחזק אותם. אנשים אומרים לי, בוא תראה איך אנחנו גרים, בוא תראה איך הילדים שלנו נראים. הילדים האלה מסכנים, גורדים מסריטות. למה צריך לחכות? לא הבנתי, מה זה השטויות האלה? למה צריך לחכות שיקרה מצב כזה כדי לרסק את האויב? איזה מדינה הייתה מקבלת כאלה שטויות? שירו עליה, מי היה מקבל דברים כאלה? למה צריך לחכות בכלל לדברים כאלה? כשאין הנהגה אמיתית, הנהגה של תורה, דוד המלך שיוצא למלחמה, לא אומר, טוב, מבצע. מישהו אמר, כל הזמן יש מבצעים, אני לא מבין למה לא עשו מבצע חיסול כבר. תעשה מבצע חיסון, מבצע. אז זה פעם אחת כמו שצריך. דוד המלך אומר, ארדוף אויביי ואשיגם, ולא אשוב עד כלותם. אתה אומר, זה כלותם? גם אחד לא נשאר. כלותם זה לא נשאר כלום. הולך ושוחט. כי אויב הורגים. אויב לא מלטפים. אויב לא מסנגרים עליו, רבותיי, אויב זה רוצח. וכשאיר את ההזדמנות הראשונה לעשות לך את זה, יעשה לך את זה. כל המרחם על האכזרים, סופו להתאכזר על הרחמנים, וזה מה שרואים, בסדר. ורבותיי, זה צריכים לדעת, ואז עשו התנתקות, ומה אמרו, הם יראו על אשקלון, שיעזו הטיל הראשון נמחק אותם. בסדר, שמעתי. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, שאם הייתה בעם הזה אחדות, כמו עכשיו, שפתאום אתה רואה ממשלת, איך קוראים לזה? ממשלת חירום. אנחנו כל החיים שלנו בחירום. יש מצב שיהודים פה לא נמצאים בחירום, תגידו לי אתם. כמה אנחנו צריכים להתלכד ולהתאחד ולהתאגד ולהבין. גם מי שהיה שמאלני מותר לו להגיד סליחה, טעיתי. רבותיי, אני קורא לכל השמאלנים, לכל האחים שלי, ימנים, שמאלים, כולם אחים שלי.
צאו מהשטויות, אל תתחפרו בתוך הבור שהייתם בו. גם אם טעית מותר לטעות, טעית, תחזור הביתה בן אדם, תבין שעשית טעות. תבין שאלה שהנפת את הדגלים שלהם בתל אביב, בבלפור, הנפת את דגלי אשף, הנפת את הדגלים שלה שלהרגו את החברים שלך, רצחו וטבחו ולא ללא הבחנה בין ילד לילדה, זקן לזקנה, לקחו לשבי, מי יודע מה עושים להם שם. אז הם לא רואים הבחנה מי אתה, דתי או חילוני, אתה אינדיאני או אתה ספרדי או אתה אשכנזי או אתה, זה לא מעניין אף אחד, זה לא מעניין אף אחד. אתה יהודי, אתה בן מוות בשבילה. הגיע הזמן רבותיי שאנשים יבינו את זה, והקדוש ברוך הוא ראה שאנחנו רבים בינינו, אמר אל תריבו ביניכם, אתם רוצים לריב אני אסדר לכם אויב שמתאים לכם. רבותיי, ואני עוד פעם חוזר ואומר, יש עלינו להודות לקדוש ברוך הוא יום יום, לומר מזמור לתודה ללא הפסקה. אתם יודעים, מישהו סיפר לי היום בבוקר, הנה שיהיה בריא, רון סיפר לי היום, אמר לי שאתמול יראו, שאמא שלו סיפרה לו שאתמול יראו בטלוויזיה שהייתה איזו אישה אחת מבוגרת למעלה מ-80 שהיא ניצלה, היא הייתה בתוך ממד, היא סגרה את הדלת ושאלו אותה מה דתי, אמרה לא, מה זה התמונה של הרבי מלובביץ', ומה שהילדים שלי חזרו בתשובה עם חבדיקים. אז היא אומרת שלקחה את התמונה של הרבי איתה והיא ישבה בממד והיא סגרה את הדלת, זהו. והיא כל הזמן אומרת לקדוש ברוך הוא, השם תודה רבה שהשארת אותי בחיים, השם תודה רבה שאתה שומר עליי, השם. אומרת, זה מה שאמרתי כל הזמן. המחבלים מגיעים, רבותיי, מנסים להיכנס מהחלון, לא מצליחים. מנסים לפתוח את הדלת, מחבלים, חיות, לא מצליחים. מנסים עם דיסק, לא מצליחים. מקדיחים, לא מצליחים. האישה, כמה זמן הייתה בפנים? 48 שעות היא הייתה בחדר שאף אחד לא יודע עליה. רבותיי, והיא נשארה חיה. בסוף היא גם לא יכלה לצאת. והיא בקושי זזה, אז היא פתחה את החלון בכוחות האחרונים, והיא ירדה יחפה מהחלון, ופתאום באמצע רחוב רואים איזה סקנה, לא מבין מאיפה הוא הגיע. אתם מבינים מה שזה שנתלים ברחמיו של השם? ואני רוצה לומר לכם רבותיי, אני היום שאני שומע את הנתונים, 3,000 מחבלים עם נשק בלי סוף. רבותיי, תעשו חשבון, כמה אנשים הם הרגו, השם יקום דמם? 1,300? 1,400 זה כבר נהיה. אבל תחשבו על זה רבותיי, זה יוצא ש3,000 כל אחד לא הרג אחד, נכון? יש דבר כזה, הקלצ'ניקוב ביד ולא הורגים אחד? אני רוצה להבין, תראו לכם 3,000 וכל אחד הורג אחד, זה 3,000, כל אחד 2 זה 6,000, כל אחד 10 זה 30,000. רבותיי, השם דפק להם את השכל, הם מתעסקים לחתוך דלק של דיסק של סקנה בשביל להרוג סקנה בשביל יכול להתקדם בדרך ולהרוג 800. השם דפק אותם, יושבים בתוך בית של אנשים, פותחים את המקרר, מושגים קולה, אוכלים, תחנק, תאכל זכר, נמות תאכל. אבל תסתכלו מה זה, השם מעכב אותם. רבותיי, אם הם היו מתקדמים, אני לא רוצה לתאר לכם מה היה קורה, אתם תורו לצחם עכשיו בתוך הבית, מפוזרים 3,000 מחבלים, יותר מזה אני רוצה להקשות. איך הם לא התקשרו לחברים שלהם, חבר'ה, הדרך פתוחה, בואו עד 10,000. איך לא נכנסו עד 10,000, הכל פתוח, אין אף אחד. הולכים כמו, תראו לכם, נכנסים פה 15,000 מחבלים. אני רוצה לדעת, מי היה מתגבר על הדבר הזה? הם היו הולכים לכביש גאה ועומדים רק מכוניות עוברות, אני רוצה לדעת מה היה התוצאות, מישהו יודע? מישהו חשב על זה פעם? מה קרה לנו? קרה נורא פעם, קיבלנו סתירה, אבל תראה בתוך השחור הזה כמה לבן היה. רבותיי, אני רוצה שנבין, אל תזרקו את הקדוש ברוך הוא חס ושלום לפח, אל תגידו איפה השם. אני שמעתי איזה מטומטם אחד פסיכי, איפה אלוקים היה? איזה אידיוט אחד. אלה אנשים צריכים לקבל במה. אם אלוקים לא היה פה, אתה לא היית פה מזמן, ולא אני ולא אף אחד. איזה דיבור מטופש. רבותיי, צריכים לדעת, אסור להפריד את עצמנו אחד מהשני, ולא להפריד את עצמנו מהבורא. תדעו לכם, גם בתוך הסתרה, שבתוך הסתרה, שם נמצא השם יתברך. רבותיי, הקדוש ברוך הוא עשה איתנו ניסים, ואתם לא מתארים איזה ניסים. רבותיי, הם כולם הריות, הם כולם היו שם קומנדו, חיות רעות. הם יכלו לטחון פה, אחד הולך, חייל אחד הולך, הורג 100. אחי הניס אחד, 1,000 ושניים, ינוס רבבה. יש היגיון בדברים. רבותיי, זה לא יאומן כי יסופר. זה לא יאומן. לא שזה מוריד, חלילה, שמישהו יבין ממני שזה מוריד ממני. דם של יהודי אחד, אי אפשר לספור אותו. 1,300 זה אימלה. אבל רבותיי, תדעו לכם שזה יכול להיות הרבה, הרבה, הרבה. אני מתערב, אני חותם, אני עכשיו שם 10 אצבעות על ההיכל ואני אומר, אם זה היה קורה בעם אחר, הם היו הורגים 100,000. אני חותם על זה. אבל כאן יש שמירה של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, אנחנו עשינו כיפור. זה לא הולך ברגל. היה כיפור, היה סוכות. הראו לי תמונה של אזור בבארי, בארי זה היה, או אחד מהיישובים שם, הכל שרוף. לא, זה היה במחנה הצבאי, הכל שרוף והסוכה שלמה.
טיפה מהסוכה לא נשרף, אתם ראיתם את זה? זה מטורף, בסיס שלם, הכל חרוך בסוכה, אפילו פיפס לא נשרף. סוכה, לא נגעו בה. לא יומן כסופה. יש כאן הגנש, עשינו סוכות. נינענו לולב, עצרנו רוחות רעים ותללים רעים. עשינו שענה רבה, שברנו את כל המחיצות, עשינו שבע עקפות. עשינו עקפות בשמחת תורה. רבותיי, איזה ניסים השם עשה לנו. צריכים לראות את הניסים גם. לא רק כל היום להיות בפחד ובעלה, אנשים... רבותיי, אני אומר לכם, אנשים עוד מעט הולכים להשתגע פה. מרוב שסרטונים מטומטמים שהם רואים, תגידו, מה אתם מסתכלים? תדעו לכם, האויב מת על זה שתסתכלו על זה יום ולילה. הוא רוצה לשבור פה את המורל של כולם. יש חיילים רואים את זה. אתה שובר לעצמך את כל המורל. חז"ל אומרים שאחד העבודות של האויב זה להוריד, להטיל מורך בלב הלוחמים. זה אחד העבודות הכי גדולות. מה אנחנו עושים לעצמנו? מרים לעצמנו ברגליים? מה אתה מסתכל על הדברים הללו? רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. עלו למשמע אוזן דאבה לפשנו. מספיק לשמוע, גם זה יותר מדי. לא צריך לראות. עכשיו, אנחנו צריכים לראות במפלת אויבינו. זה צריכים לראות. להתפלל לשם שנראה, נזכה לראות במפלת אויבינו. וזה יקרה. רבותיי, זה יקרה. אבל איך זה יקרה? ברגע שאנחנו נרים עיניים למעלה. שכל אחד מאיתנו ידע, אנחנו צריכים אחדות כפולה. אחד איתנו עם עצמנו, והשנייה איתנו, שלנו עם הבורא. רבותיי, השם ישראל, השם סביב לעמו מעתה ועד עולם. ישראל סביב לשם והשם סביב לעמו מעתה ועד עולם. צריך להיות פה הקפות כפולות. אתה ביחד עם עם ישראל ואתה ביחד עם עם ישראל מוקיף את הקדוש ברוך הוא. אנחנו כולנו יד ביד, כולנו גורל אחד לנו רבותיי. דתי, חילוני, אין היום דתי ואין חילוני, רבותיי, כולם רוצים תפילין, כולם רוצים שבת, כולם רוצים ציצית, כולם רוצים ערב, תתפלל עליי. היום אתה הולך ברחוב פתאום, רבותיי, היום? היום אני הולך ברחוב, המוניטין שלי עלה היום. ודרב, ודרב, פתאום נהיינו שווים. למה אנחנו שווים פתאום? אתה יכול לברך אותי, תגיד לי לפני המלחמה, לא יכולתי לברך אותך. מה קרה אז? כי רק היום הבנת? אני לא מבין, אתה צריך לקבל פצצה בשביל להבין? לא הבנתי. למה השנאה? למה השנאה? סבל לכם סיפור, לפני שבוע, לא, אני לא בא בסיפור הזה חלילה לקטרג, אני רק רוצה להראות לכם מה דרכן הרחיקו אותנו. לפני שבוע אני הולך לצורכניה ליד הבית שלי, שפע מהדרין זה היה נקרא, סופר מהדרין, כל יום זה נהיה שם אחר, כל יום הוא חולה עושה לו שינום שם, כל היום משהו אחר. אבל שבוע לא משנה, לפני שבוע הלכתי לשם לקנות כמה דברים, מה יותר טבעי מזה שאחרי שאתה קונה אתה עומד, יש, אתם יודעים, יש קופה ויש את הקופות העצמאיות האלה, נכון? שאתה מעביר לבד, מעביר ראשון ראשון, במחילה חדאים, סליחה לפושעים. אז אני עומד שם, מה יותר טבעי שאתה עומד וממתין ליד זה שיושב, שעומד על הקופה? מה את מתפנה איזו אישה מבוגרת בבת 50? ואני עומד וממתין לה. אני רואה שהיא בסיום, אני עומד וממתין לה. מה אתה עומד לי על הראש? עוף מפה! מה אתה עומד לי פה על הראש? מי עומד לך על הראש, כאילו? אמרתי, ריבונו של עולם, נפשי כי עפר נקולתי, אני לא רוצה לענות לה, לא יענה. אוף, זה אנשים אלה. תגידו לי, אם זה היה איש אחר, בלי זקן, במראה כמו שלי, הייתה מדברת כך? ממש לא. והכי מצחיק זה לא שאני באתי לקנות באזור שלה, באזור החילוני. היא באתי על אזור החרדי שכולם נראים כמוני, ויש לה את החוצפה לעשות דבר כזה. אבל אני חושב שאני תולה את זה בה, אני אמרתי, רבו של המסכנה. מה לימדו אותה כל היום? דתיים סחטנים, דתיים גנבים, דתיים רמאים, דתיים... אז היא, יש לה שטיפת מוח. אתם יודעים רבותיי כמה מחבלים בעזה הם שטופי מוח, אין להם אפילו מוח מרוב ששטפו להם אותו. שבוע שעבר רבי ממרן דיבר ברדיו, ודיבר הוא אמר, לקחו מחבל אחד בן 15, ראיינו אותו, אמרו לו, איך אתה מעיז לרצוח אנשים? אמר, אנשים? אני אף פעם לא רצחתי אנשים. הוא מדבר בשיא רצינות. מה? הוא ידע סתום? אני לא רצחתי אנשים. הנה, הוא אומר, זה לא אנשים, יהודים זה מפלצות. יש להם קרניים ויש להם זנב. הוא אומר, אתה מפגר, ראית קרניים וזנב? הוא אומר, לא הם מחביאים את זה. רבותיי, בדיוק כמו שעשו הנוצרים על היהודים בזמנו, ותדעו לכם, הוא מסכן, הוא ככה חי. לא שאני מלמד עליו זכות, אמא, שמו ושם אמו. היא דיבקה, הכרס יצא ממנה. אבל תחשבו על מה שאני מדבר, רבותיי, הם ככה גדלים. הוא בטוח שהוא הורג יהודי, הוא הורג מפלצת. תראו להיכן הביאו את היצורים האלה.
לא, אני לא מאמין בזה יותר מדי, אני מאמין שיש להם את זה בראש, שהם נהנים להרוג יהודי, אבל גם בינם לבין עצמם הם הורגים אחד את השני. כמו לראו לי סרטון, הרב סתכל, מה זה? בעזה אמרו להם הצבא לברוח, נכון? לברוח דרומה. רבותיי, עכשיו החמאס, אתם יודעים מה הם עשו? מי שבורח, תסתכלו מה הם עושים. הם חפרו בור ענק, זה לא יאומן. מי שתפסו אותו, ידם שלו קשורים מאחורה, רבותיי, תראה מחבל בה, זורק אותו כמו איזה שק זבל לתוך הבור. עוד אחד, עוד אחד. הבור עמוס גביעות. רבותיי, אנשים מבוגרים, בין 60, בין 70. אתה מספר לי על מפלצות ומה זה? זה מפלצות אחרות. אין שם הבחנה, רבותיי, שם אין ממה לדבר. אנחנו כשאומרים עלינו לשבח, אנחנו צריכים לרקוד. עלינו לשבח לאדון הכל. לתת גדולה ליוצר בראשית. שמה? שלא עשנו כגוי הארצות. בואי נעים, הייתי נולד חמור כזה, ריבונו של עולם, כזה מפלצת. ולא סבנו כמשפחות, שלא סבח חלקנו כהן וגורלנו, משתחווים, תראה איזה מוח מעוות. תראה איזה רשע ופשע. והכי מצחיק אותי בעולם זה, גויים, גויים, גויים. מי בא לתת לנו מוסר? פוטין. איך יורים על אזרחים? אני כמעט התעלפתי. הוא שוחד את כל העולם במטומטם הזה, את המשפחה שלו יכול להרוג, והוא נותן לנו מוסר על מחבלים שרוצחים אותנו. אם היה לו עזה לידו, באותו יום לא היה עזה. לא היה כלום, היה אבק. הוא היה יורג פצצת מימן, אומרים לו, פוטין, אין כלום. צוין. אתה נותן לנו מוסר? איזה ליצנות זאת. כל הרוצחים נותנים מוסר למי? לעם הכי לא נורמלי ששומר על חיי אזרחים. הקש בגג, צאו החוצה, אנחנו יורים. איזה יופי. אחלה, בואי נכיף לעבוד איתם, ממש. זהב, תפסו מחבל שבוע שעבר, מסכן וצמא, הביאו לו לשתות קר, הכינו לו אוכל חם. אני הביאתי לו, הייתי מביא לו אוכל רותח, לא חם. רותח הייתי מביא לו לאכול. למה חם, ריבונו של עולם? פותח לו את הפה, שופך לו רותח. והוא היה נהנה. הייתי עושה לו מיטת שריפה, כמו בתורה. שופח לו אוכל רותח לתור גרונו, יוצק לו את חומרת פני מעל. אמא שמך, רצחת ילדים, אני אתן לך לאכול. הייתי מכניס לו חצץ לפה ועושה לו ככה עם הלסת, עד שאני תוכל לו את כל הפה. למה? למה? למה הטמטום הזה? לא מצליח להבין. אני יכול רק לדון כף זכות אחד שבשביל זה שרוצים לצביע מידע אחר כך וזה שווה. אבל אחרי זה שורים אותם פה בכלא, ואתם יודעים, בגלל זה חטפו אותם. אם היינו הורגים כל שבוי, כל אחד שמגיע היינו הורגים, הם לא היו חוטפים. כי מה הם חוטפים? רוצים שיקבלו חזרת השבויים. אין שבויים אצלנו. איך, אני ראיתי מישהו שיש עוסק בריסוס של ג'וקים. הוא כותב, אצלנו אין שבויים. הייתי בריסוס של ג'וקים? אצלנו אין שבויים. אהבתי את המינוח. يعني, אין אצלך אחד שיפשרוד. הוא מוריד את כולם. אבל אצלנו אין שבויים. מלחמה, פום, בראש. עכשיו קחו אותו. על מה משחקים? אם הייתה בינינו אחדות, כמו שהייתה אצל דוד המלך בצבא, הכל היה נראה כך. זה הולך מלכלך עלינו בארצות הברית. זה הולך מלכלך שמה. זה הולך, אהוד ברק כזה, אהוד ברח. כל אנשים שאומרים לי שהיו גדולים בצבא. אני מזדעזע שהייתי תחת אנשים כאלה. אני מפחד, אני רועד, אני אומר, ריבונו של עולם, איזה ניסים, שזה היה רמטכ"ל שלי, זה היה ראש ממשלה שלי, איך נשארתי חי, ריבונו של עולם. אני אומר לכם את האמת, אני לא מאמין. אם לא השם שומר עלינו, רבותינו, אני אומר לכם, אנחנו היינו פה תחת, אתה שמעת את כל הרמטכ"לים לפני זה בהפגנות? למרוד בצבא, לא ללכת ואפילו... בוא'נה, מה הולך כאן? רבותיי, אנחנו לא שם. ואני קורא לכל אלה שדיברו כך, תחזרו בכם, תחזרו הביתה, כי אתם בדרך הכלכלות המסוכנת יותר בעולם. רבותיי, כוחנו באחדותנו, תראו את היד שלי, ראיתם אותה? ראיתם איך היד נראית? חמישה אצבעות. אם אני אלחם עם האצבעות, הם חס ושלום ישברו. כשאני סוגר את האגרוף, אני רוצה לראות מי שיעמוד מולי. אגרוף זה כבר משהו אחר, שימו לב באצבעות, לא כולם שוות. איך כבר אומרת, לא כל האצבעות שוות. זו נמוכה, זו יותר גבוהה. איך זה יכול להיות, רבותיי? תראו נס של הקדוש ברוך הוא, תראו כמה אלוף הקדוש ברוך הוא, כשאני סוגר את היד, כולם נהיים אותו גודל. איך זה יכול להיות שפה כולם אותו גודל? לא הגיוני. תסתכלו. לכאורה, האצבע הזאת צריכה להתקע לי פה, כי היא ארוכה. תראו איזה יופי. אתם יודעים למה? כשיש אחדות, רבותיי, פירושו דבר, אני ואתה אותו דבר. זה נקרא אחדות, אני לא מתגאה מעליך, לא... אנחנו אחד. אח שלי, אני איתך לאורך כל הדרך. דור המבול שאנחנו נקרא להם השבת, לא הייתה ביניהם אחדות.
מה לארץ חמאס, רבותיי, סימן ראשון בשביל להראות לך שאנשים לא אוהבים אחד את השני והם במחלוקת, זה גזל. אתם יודעים למה גנבו בדור המבול? לא היה להם מה לאכול? הם היו אנשים הכי עשירים מלא אדמות. לא הייתה עירייה כעיריית אונו ולא עיריית פתח, אין עירייה. רבותיי, העולם שייך, כל הגלובוס הזה שייך לקומץ של אנשים. לא היו בעולם הרבה אנשים, היו כמה מאות אנשים בעולם, כמה אלפים. בעולם שלם, אתם תופסים על מה אני מדבר איתכם? קחו היום 1,000 איש, 2,000 איש, תפזרו אותם בכל הגלובוס. חסר למישהו שטח? פתאום דרור אחד, כל אור יהודה שלי. ההוא שלי יהוד, ההוא שלי כל פתח תקווה. זה בערך היחס, על זה רבים. ועם כל זה הם היו גונבים. אומר המדרש, למה הם היו גונבים? לא בשביל שאין להם. אני גונב לך בשביל שלך לא יהיה. זה נקרא גניבה של דור המבול, זה חמאס. זה החמאסניקים של היום. אין להם מה לאכול? יש להם מה לאכול. הם לא חיים טוב? הם מקבלים, קיבלו חשמל ממדינת ישראל, אני לא יודע איך לא חשמלנו אותם עד היום. איך יכול להיות רבותיי שאנחנו נותנים חשמל למחבלים ועם החשמל שלך הוא מייצר את הפצצות? תגיד לי, איזה סתומים יכולים להיות בני אדם? או עם החשמל שלך מפעיל את הדיסק והוא מייצר פצצות איך לראות עליך? אתה נותן לו חשמל ומים? מה צריך היום להגיע לזה בשביל לנתק להם חשמל? למה נתקת להם מזמן? תשמע, יש פה כל מיני אנשים שהם אומנים והם דואגים לאנשים אחרים. בדאגה שלהם תראו לאן מביאה אותנו. אם היינו מאוחדים ומבינים רבותיי שהחייך הקודמים לחיי חברך וכוודאי שחייך הקודמים חיי רוצח, זה לא היה מתחיל אפילו לידון. אנחנו צריכים לדעת רבותיי, כשאנחנו נהיה מאוחדים וכל אחד ידע לאהוב את השני ולכבד את דעתו של השני ולסנוע את מי שצריך לסנוע ולאהוב את מי שצריך לאהוב. רבותיי, חז"ל אומרים, על מי נאמר הפסוק, אז תקרא והשם יענה, תדבר והשם ישמע. על מי זה נאמר? אומרת הגמרא, תנא המקרב את קרוביו. עליו נאמר, המקרב את קרוביו והמגדל את בניו הקטנים, עליו נאמר, אז תקרא והשם יענה, תדבר והשם ישמע. מה? מי זה מקרב את קרוביו? לא חוכמה לקרב את הרחוקים. קרב את קרוביו, קרב את הבן שלו, קרב את האחים שלו, קרב את האחיות שלו, קרב את ההורים שלו, מקרב את השכנים שלו. זה נקרא מקרב את קרוביו. רבותיי, אנשים דואגים לאנשים בקמבודיה שאין להם מה לאכול, והארגון למען הג'וק הנודד ולמען האכבר בדיכאון, והארגון למען החתול הבוכה. איזה ארגונים יש היום? חיפשתי ארגון אחד נורמלי שדואג לבני אדם. אחד. איפה הוא? תגידו לי אתם. תדאגו לבני האדם, רבותיי, לאחד כוחות, לדעת שהכוח של החבר שלי שיש לו כוח זה הכוח שלי. אני אומר לכם, אתה שומע מעשים של גבורה של חיילים, אתה משתגע. שמים נפשם מנגד. שמים נפשם בכפם. שמעתם על החייל ההוא השם יקום דמו מתן, שהיה בתוך הנמר וזרקו לו רימון לתוך הנמר והוא קפץ על הרימון והתפוצץ עם הרימון והציל את כל החברים שלו? מעשים כאלה שרק בעם ישראל. אתם זוכרים, גם בלבנון היה כזה אחד שקפץ על הרימון בתוך החדר והיה מפקד שם והוא התפוצץ, רואי קליין השם יקום דמו, וקפץ על הזה והציל. אני אמרתי כל הזמן, אני אומר, אצלנו בעם ישראל יש מתאבדים, ולהבדיל מיליארדי עבדות אצלם יש מתאבדים. אצלם מתאבדים בשביל שלא ימותו אנשים, והם מתאבדים בשביל שימותו אנשים. נמצא את ההבדל עכשיו. זה אנחנו. זה עם ישראל. חפצי החיים. לשמוע את הסיפורי גבורה הללו, שאנשים יצאו מהבית וידעו שהם הולכים להרג, ואמר, לא מעניין אותי. אני אציל כמה שאני אוכל להציל. היום בערב דיברתי עם אחד התלמידים. הוא קרא לי את הלב. הוא ירד לשטח, הוא חזר לכמה שעות, ועוד פעם הוא חזר לשם, אז הוא אומר לי, הרב, צעקתי עליו, הרב תעשה טובה, אם יקרה לי משהו לטפל באישה והילדים, תגיד לי איך אתה מדבר, אתה השתגעת? אבל זה מפחיד. אז כל אחד מאיתנו צריך לראות עכשיו אחריות על הכתפיים שלו, של עם שלם, של צבא שלם. ילדים בגיל 18, 19, 20, אנשים מבוגרים, ילדים, הילד בבית רוצה אבא, הילדה רוצה אבא, האישה רוצה בעל. איך אמר לי כרגע? צדיק, אז אומר לי, הרב, אח שלי נמצא בצבא, אני רועד. איך מתמודדים הורים ששולחים את הילד ולא יודעים כל רגע מה קורה איתו? שהם ישמעו שנכנסו כוחות הקרקע פנימה, איך הלב שלהם? הם יצליחו לישון בלילה?
איך אתה יכול לישון, אח שלי, שאתה יודע שהשנאה הקטנה שלך בינך לבין חברך, השטות הזאת שמרחיקה ביניכם ויוצרת ביניכם מחלוקת, גורמת למוות של מישהו אחר ולהרס של בית שלם? איך אתה לא תהיה כזה בן אדם מתחשב ואומר, וואלה, בשבילהם אני אעשה את זה, אני אשלים עם חמי, אני אשלים עם חמתי, אני אשלים עם כל העולם, לא משנה מה שעשו לי, נפשי כעפר לכל תהיה. איך אני לא אקח את עצמי ואני אתאמץ בשבת ואקרא תהילים ואני אלך לשיעור תורה במקום לחפש את המנוחה שלי? אתה אנוכי אח שלי, אתה אומר לי אהבת אחים, איפה האהבה שלך? אם יש לך אהבה, איך אתה לא מרחם על החיילים האלה? רבותיי, כל פרק תהילים מציל, כל מילה מצילה, כל השיר יקרא בשמי ימלט. תבינו רבותיי, אני אומר, אני צורח מהנשמה, אני לא רוצה לשמוע על חייל אחד חלילה שנתלשה לו שערה, לא רוצה. ואני אומר לכם רבותיי, לפי הדין, לפי ההלכה, לפי התורה, צבא של ישראל הולך למלחמה, הורג וחוזרים כולם, לא נפקד ממנו איש. תדעו לכם רבותיי, זה טבע של עם ישראל, כך צריך להיות. ואם לא חלילה, זה בגלל שאנחנו לא בסדר. ככה זה עם ישראל. הולכים, הורגים, חוזרים. כאילו הולכים לעבודה. הולכים, הורגים, חוזרים. שם כולם פגרים מתים, ופה כולם חיים כולכם היום. למה? כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להציליך. אנחנו לא ככל הגויים בית ישראל, כי תצא למלחמה אלוהיך וראית סוס ורכב עם רב ממך, לא תירא מהם. זכור תזכור את אשר עשה השם לוקח למצרים, לפרעה לכל מצרים. תפתח את העיניים שלך ותבין, אתה לא נתלה בכוח כזה או בכוח אחר. אני לא נבהל מזה שג'ו ביידן ג'י-בי הגיע לארץ ישראל, לא נבהל מזה. חזק וברוך לג'ו, אני מודה לו מאוד, אבל אני לא נבהל מזה. לא הוא המושיע שלי, עם כל הכבוד, שמנסה אותנו, כי מנשי השם לוקחים אתכם לראות, במי אתם בוטחים? בביידן? לא, הגיע עכשיו, והוא מגיע איך קוראים להם שם? מי? מי? בריטניה. ההוא מגיע מבריטניה, וכולם, מה אתם בואו נביאו לנו משחטת. זה יציל אותנו, תגידו לי את האמת. רבותיי, איראן עכשיו מתחילים להשתגע. איראן מתחילים להשתגע. איראן אמרו, אנחנו עוד מעט יוצאים, מביאים איתנו את תימן ואת סוריה. אתם יודעים מה יכול להיות כאן עוד מעט? זה משהו שאתם הולכים לתפוס בראש. ואני לא נבהל מזה. כי הקדוש ברוך הוא בשנייה אחת משחית את כולם בשנייה. כמעט הובילוה מי שומע לי. רבותיי, החלטה אחת. ישראל בדרכה יהלכו. כמעט אויביה מכניע. בעל צרי משיב ידי. אתם יודעים מה זה כמעט? אומר רבנו יונה, כמעט במעט, בשנייה. ברגע אחד אני מחליט, מכניע את כולם. המדרש אומר לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא עושה בלגן בעולם. ויריבו ביניהם אלה עם אלה. ויהיה מלחמה גדולה. ועם ישראל נבהלים ומתפחדים. ואומר לנו, הקדוש ברוך הוא, מה אתם מפחדים? כל מה שעשיתי לא עשיתי אלה בשבילכם, תרגעו. אתם לא בתמונה. פעם בא לרבי יונתן אייבשיץ. המלך, אבל תגיד לי איך זה יכול להיות, אתם רואים יבוא המשיח, כסח את האויבים, מה אתם עם כזה חלש מול כל העולם? אמר לו, אדוני המלך, אתה רוצה שיענה לך תשובה? אמר לו, כן, תביא לי 70 תרנגולים. שואל אותו שאלה, תביא לי 70 תרנגולים, אלה דתיים רק תביא, מה קשור לשאלה? תביא לי 70 תרנגולים, הביא לו 70 תרנגולים, אמר לו, תביא לו אפרוח אחד. שם בתוך חדר 70 תרנגולים, סגר אותם, לא נתן לאכול 3 ימים. כל תרנגול, כולם נהיו קרנפים, מתים לאכול. לקח, רבי יונתן אייבשיץ, קרא למלך, אמר לו, בוא תראה. לקח קצת אוכל, וזרק באמצע. עכשיו התרנגולים מגיעים, כולכם רוצים לאכול. זה דוקר את זה, וזה דוקר את זה. כולם הולכים מכות, אבל אף אחד לא אוכל. כולם שוכבים פצועים, על הרצפה מדממים, כולם. ואז יוצא התרנגול הקטן, דרך אותו אוכל ושקל, מסתכל עליהם, תבוטו, תבוטו. אומר לו, אומר את המשיץ, ראית? אמר לו, יו! בכחי במשיח. הקדוש ברוך הוא יגרד, כולם יאכלו אחד את השני, ועם ישראל יסתכלו מהצד, ויאכלו את ה... ואכלתם שלל אויביכם. זהו זה. אמר לו, וואו! הנה לך. אנחנו מפחדים ממי? רבותיי, בואו נפחד מהבנות שלנו. מהאיש הירא ורך הלבב לפני המלחמה. ממה ירא? מהאויבים? מהבנות שבידו. סח בין תפילין של יד לתפילין של ראש עבירי בידו, וחוזר עליה מאורחי המלחמה. הלו, אם יש לפחד רבותיי, זה רק משהו אחד, מהאבונות, מה יתעונן אדם חי גבר על חטאיו. אין לי מה לפחד. יש לפחד מעבירות, רבותיי, לא לעשות עבירות.
לא לעשות עבירות, לא לעשות מחלוקות, לא לדבר לשון הרע. אתה רוצה לשמור על הילדים שלך ועל אשתך ועל המשפחה שלך ועל החברים שלך ועל הקריך שנמצאים בצבא, תהיה גבר, ולא רק חברים שלך, כל ישראל חברים, כל ישראל ערבים. יש שם איזה יהודי שנמצא שם ואתה לא מכיר אותו הזמן, לא צריך להגן עליו. כולנו הגנה אחת, כולנו גב אחד, כולנו יחידה אחת. אין מציאות בעולם, רבותו, שנפקיר דם של יהודי אחד. אין מצב כזה. אין כזו סיטואציה. אין. תפך העולם. אין. איך סיפר לי מישהו? זה רק בעם ישראל שדברים כאלה. הוא סיפר לי שגם אבא, אבא ובן, הלכו ביחד, היו במסיבה הנוראה הזאת. אבא קולט שהבן איננו. הוא רץ בין, בין שם בפנים, הוציא את הבן שלו, אחר כך ראה שהחברים חסרים, הלך, אמר, אני לא משנה, חוזר חי ומת, אני מחזיר אותם. העמיס את האוטו עם כל החברים וחזר, הצליח לברוח הביתה. איפה יש דברים כאלה? רק בעם ישראל. רק בעם ישראל יש דברים כאלה. אתה שומע סיפורי גבורה שאתה תופס את הראש שלך. סיפורי גבורה של לוחמים, סיפורי גבורה של אנשים שהיו שם בשטח, סיפורי גבורה של אנשים שהיו בבית ונסו לשם בודדים עם אקדח, תגיד את השתגעת, והרגו! הרדוף אויבי והשיגים, לא אשוב על כלותם, הרגו עשרות, אחרי זה חטפו נשק גדול וירו בהם. אני אומר לכם רבותיי, לולי אדוני שהיה לנו אמר לישראל, לולי אדוני שהיה לנו בקום עלינו אדם, זה אדם, זה האמנים האלה. אזי חיים בלעון, היו בולים אותנו חיים בחרות הפמבנו. אזי המים שטפונו נחל עבר הנפשנו, כולו נחל להשוטף אותנו. ברוך אדוני שלא ניתן לנו טרף לשיניהם. נפשנו כציפור נמלטה עם פח יוקשים. הפח נשבר, ואנחנו נתנו, למה? לא בגלל שהפח היה רך. הם היו דפוקים. לא, עזרנו בשם אדוני עושה שמיים וארץ. חבוב, אם השם לא עוזר לך, אתה לא חי פה שנייה. ולמה השם עוזר לך? כי אתה עזרת לחבר שלך. באכפת לך מחבר שלך, באכפת לך מאיזה זקן שגר בפינת הרחוב, אכפת לך מהשני, ואכפת לך מהשלישי. אנחנו רואים היום חסדים בעם ישראל שלא יתוארו. היום שאלתי, תלמיד שלי הגיע מהצבא, אמרתי לו, יש לכם מה לאכול? הוא אומר לי, הרב, השבוע, כל השבוע אכלנו על האש. אמרתי לו, מה? רגע, אתם נמצאים במסעדה או בצבא? איפה הלכתם? אמר לי, הרב, כל יום מסעדות, אולמות, אנשים פרטיים, מכינים, זה לא תמכין 10 אנשים. הרב, אתה לא מבין, סטייקים, אוכלים, אבל חבר'ה, שרים, שמחים. לא יאמר, תראו מה זה עם ישראל, עם ישראל במיטבו. למה צריך מלחמת אחים? יש לנו מספיק שונאים, אני צריך עוד לייצר בתוך עם שלי מלחמה. אבל רק האהבה, רק הנתינה, רק האחדות היא שניצחה והיא שתנצח. אתם יודעים רבותיי, כשהקדוש ברוך הוא רצה להשמיד את דור הפלגה. דור הפלגה בנו בניין גדול. רצו לבוא וכביכול לעשות מלחמה עם השם. יש בזה הרבה הסברים מה הפשט בזה. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אינם אחד בשפה אחת ודברים אחדים. ואתה לא ייבצר מהם כל אשר יזמו לעשות. ארדנה והראה. אני רוצה לראות מה קורה שם. את המגדל אשר בנו בני האדם. אבא נרדה ונבלה שם שפתם. מה הקדוש הוא עושה? איך מעניש אותם? מבלבל את השפה שלהם, ושזה נקרא בבל, בבל מלשון שבלבלו את שפתם, וגם שם שנבללה שם, כולם נתחנו שם. מה עשה? בלבל את שפתם. זה אומר לה, הוא תביא לי פטיש, או שומע תביא לי מסמר. או שומר תביא לי מסור, זורק עליו את המסור, זורק עליו את הפטיש, נהיה שהמלחמה הרגו אחד את השני, וככה זה נגמר. כולם שואלים, תגידי, מה הקדוש ברוך הוא צריך לעשות פטנט, לבלבל את שפתם בשביל להרוג אותם? חסר הקדוש ברוך הוא פטנטים, תגיד לי. מה, הוא לא יכול לעשות איזה בליעה שהאדמה תעשה בולען ותבלע את כל המגדל עם האנשים? לעשות איזה רעידת אדמה? חסר הקדוש ברוך הוא שיטו? אלא מאי? מכיוון שהייתה ביניהם אחדות, עם אחד לשפה אחת ודברים אחדים, אי אפשר היה למידת הדין לפגוע בהם. תקשיבו רבותי, אנשים באים כביכול להילחם בבורא. אין לו רשות כביכול למידת הדין לפגוע בהם, אי אפשר. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מבלבל את שפתם ונהיה ביניהם מחלוקת? נגמר הסיפור שלהם. כשיש מחלוקת, אין עם מי לדבר. אומר המדרש, מחלוקת אותיות חלק מוות, בר מינן. זה חלק של המוות. מי שרוצה להתערבב בר מינן בתוך דבר כזה של המחלוקת, ידע לעצמו, אתה נכנס לתוך הלוע של הארי, לחלק המוות. גם אם עשו לך וגם אם פגעו בך והמשכיל בעת ההיא אדום, שתוק, תהיה חכם, משכיל, תהיה חכם, תרוויח את החיים שלך, תרוויח את החיים של בני משפחתך.
כל אחד מאיתנו צריך לדעת, לדון לכף זכות, לדעת לראות דברים בצורה שאפילו שאתה לא חושב שזה יכול להיות. אתמול קראתי סיפור מבין. אבא אחד חוזר הביתה, חוזר הביתה ורואה את הבן שלו שחזר מהתלמוד תורה, פותח את המקרר. הוא אומר לו, יונתן, מה אתה מחפש במקרר? הוא אומר, אני רוצה תפוח. מה אתה יודע מה רעיון טוב, תביא גם לאבא תפוח. טוב. הוא מוציא שני תפוחים, מברך העץ, נותן ביס, לוקח את התפוח השני, נותן ביס. אבא אומר, תגיד, מה זה, זה הילד הזה, נהיה ברברי כזה. מוציא שתי תפוחים, נוגס בשתיים. יונתן, תגיד, איפה למדת את ההתנהגות הזאת בתלמוד תורה, חברים למד? מה זה ההתנהגות הזאת? מה אבא ראה פה? מעשה ברברי. תשמעו כמה המעשה של הילד עליה היה אצלי. אומר לו, אבא, אני יודע שאתה אוהב תפוח חזק, וזה מאוד מרגיז אותך שהתפוח הוא רך. בדקתי. אבא, זה התפוח החזק, כך תאכל את זה, זה שלי, אני אוכל את הרך, אפילו שאני לא אוהב אותו. מה? הכל התהפך. ילד צדיק, הוא נתן ביס כדי לראות שהתפוח שאבא אוהב, אפילו שהוא גם אוהב אותו, הוא ייתן את זה לאבא, אבל לא ייקח את התפוח הפחות. אמר אבא, אוי אוי אוי, כמה שאני לא מבין. אתם מבינים מה אנחנו לא מבינים? אנחנו לא מבינים כלום. אנחנו שופטים ודנים, אנשים באים, זה קרה בגלל זה, וזה קרה בגלל זה, ובגלל שחיללו שבת. תפסיק להיות עורך דין של הקדוש ברוך הוא, אתה בלבל את המוח. אתה יודע מה? אתה אומר שזה קרה בגלל שחיללו שבת. ניסית פעם לחזיר אחד שישמור שבת? מה אתה בלבל את המוח? ניסית פעם? אכפת לך משבת? מה אתה בלבל לי את השכל? אני שונא את השטויות האלה. זה קרה בגלל זה, סתום את הפה שלך. אתה ענית בניסיונות של הילדים האלה? אם אני הייתי בדור הזה, אני אולי הייתי גם במסיבה הזאת. מי יכול לבוא לפתוח את הפה בכלל עליהם? אני יכול לפתוח את הפה על ההנהגה שגרמה לילדים האלה להגיע למקומות הללו. אבל עליהם? מי יכול לפתוח את הפה בכלל? ילדים צדיקים, ילדים טהורים. מי יכול לפתוח את הפה שלו? זה קרה בגלל כך, וזה כל אחד בלבל את השכל. מה אתם בלבלים את המוח? אף אחד לא עכדין של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, אם יש לנו משהו לעשות, זה בשלי השער הגדול הזה, כך אמר יונה הנביא. תבדוק אצלך איפה לא בסדר. תפסיק לעשות בדיקת חמץ אצל השכנים. כל אחד לבדוק, רבותיי, איפה אני לא בסדר. רבותיי, זה המקצוע הכי קשה בעולם. לנסות לראות מה אצלי לא טוב. מה אצלי לא טוב. לבדוק אצל האחר, אז אני אתן לך כלום. העולם לא יתוקן כך, רבותיי. אתה לא בסדר ואתה לא בסדר. רבותיי, זה מציץ של סקוטים. פעם שהיינו ילדים, היו מספרים בדיחות על סקוטים, שסקוטים פעם בזמנו שאנחנו ילדים, זה היה הקמצנים הכי גדולים. הסיפורים של קמצנות סיפרו על סקוטים. אז אמרו פעם, ששאלו סקוטי, יש לך אש? אז הוא הדליק מציץ ואמר, בחושך הוא הדליק את המציץ ואמר, הנה, אתה רואה, זה יש לו אש. מה שמך? הנה, זה יש לו אש. מה, בואו אתה. אתה מדליק אש, אומר לי, לא יש אש. אתה עושה בלגן ואתה מבלבל את השכל על מישהו אחר? מה החוכמה בלהסתכל על האחר? זה טיפשות ממדרגה ראשונה. נוח היה צדיק, אבל את האלוקים התהלך נוח. אומרים חז"ל, הוא דאג לעצמו, הוא לא דאג לבני דורו, הוא שונה מאברהם אבינו. אברהם אבינו, רבותיי, היה אוהב אדם והיה הולך מבית לבית להחזיר אנשים בתשובה. נוח לא עשה את זה. נוח נתן לבני דורו להתקלות כביכול במבול. הוא דיבר להם, אבל לא מספיק. הוא לא עשה כמו אברהם אבינו. הוא הרגיש שאני את נפשי הצלתי. אתם יודעים מתי הוא נזכר לפקוט? אני אגיד לכם מתי הוא נזכר לפקוט. אחרי המבול הוא נזכר לפקוט. הוא יצא מהמבול והתחיל לבכות. בריבונו של עולם. אתם יודעים, רבותיי, אני לא רוצה לנסות לתאר לכם איך זה נראה אדם שראה עולם מתוקן עם בתים. אנשים היום בבארי שנכנסים לקיבוץ לא מאמינים שזה הקיבוץ שלהם. רבותיי, זה עדיין עוד רואים רחוב. נוח היה גר ברחובות, עם בתים, עם בניינים, עם חצרות, עם מדשאות. עולם הכי יפה, אתם יודעים איזה פריחה הייתה אז? אתם יודעים איזה עולם? הצבעים לא כמו של היום והפירות לא כמו של היום. עולם אחר, אנשים גדולים וחזקים. נוח יוצא מהטבע, אתם יודעים מה הוא רואה? אין עצים, אין פירות, אין ירוק. הכל אדמה, תתארו איתי ביחד. אדמה גושית, מפוצצת לחתיכות. מרחב אין סופי של אדמה מפוצצת, אין בן אדם אחד חי. שואה זה לא מילה. המבול שעטף את הכל. נוח מתחיל לבכות, בכי תמרורים. אתם יודעים מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? רעיה שתיה, רועה שותה. כל אחד שהוא מנהיג גדול הוא נקרא רועה. אתה רועה קורא לעצמך? עכשיו נזכרת לבכות אחרי שהכל חרוך? למה לא בכית לפני כן? אם היית בוכה לפני כן, עוד היה סיכוי להציל אותם.
אם היית מתאמץ לפני כן להציל אותם, עוד היה סיכוי שלא ירד מבול. עכשיו אתה בוכה. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, אני אומר לכם, תקשיבו מה אני אומר לכם, בואו נבכה היום, שחלילה לא יצטרך לבכות אחר כך. רבותיי, אף אחד לא יודע, בעזרת השם רק טוב, אבל אף אחד לא יודע לאן העולם הזה הולך להתפתח. אף אחד לא מבין. לאן זה יכול להתפתח המלחמה הזאת? החבית חומר נפץ המפחידה הזאת, מה שעברנו עכשיו, רבותיי, זה צ'יפס. בעזרת השם נשאר על זה, וזה ייעלם. אבל אני אומר לכם, רבותיי, אף אחד לא מתאר לאן זה יכול להתחולל. פחד אימים. מצד אחד, צד שני, אמונה אינסופית. מה פחד? בואו נפחד מעבירות. אני לא מפחד מהמצב עוד פעם, בואו נפחד מעבירות. בואו נפחד שלא נחטא. בואו נפחד שלא יהיה בינינו פירוד חלילה. בואו נפחד שלא נפגע בשבת של השם, שלא נפגע בתארת המשפחה, שלא נפגע בתפילין. שנדע להיות מאוחדים. רבותיי, רק אז, רק אז, אנשים דואגים לאלה שנרצחו. אח שלי להם, אל תדאג. נכון שהמחזות הם מזוויעים, ומי שנשאר פה בעולם לבד, שמעתי דברים מזעזעים, ילד אחד, אבא שלו ואמא שלו ואחים שלו נרצחו, עוד מעט יש לו בר מצווה, הוא לבד בעולם, כל המשפחה שלו הלכה. עזוי! אבל כי אבי מי ואמי עזבוני ואדוני יאספני. רבותיי, תדעו לכם, מצבים נוראים. אבל תדעו לכם דבר אחד, השורים מסכנים, הם נרצחו. הם לא מסכנים. רבותיי, הם עלו למעלה לשמיים. מתים בסוף כולם. השאלה לא אם מתים, איך מתים. הם מתו על קידוש השם. רבותיי, אלה הולכים לעולם הבא. למקום גבוה. שמעתי שהרב יצחק יוסף אמר, שעל פי דין, אנשים כאלה שמתו ונרצחו על קידוש השם, לא צריך לשבת עליהם אפילו שבעה, מרוב שהגובה שלהם בשמיים גדול, אין מה לשבת עליהם אפילו שבעה. וישר מגיעים למחיצה גבוהה. אז לדעת רבותיי שאותם שמסרו נפש למען השם ונרצחו בדם קר רק בגלל עצם אותם יהודים, רבותיי, אלה נקראים אנשים שמגיעים לקבעים הגבוהים ביותר של הרגעים האלה. התאווה רבי עקיבא למות על קדושת שמו יתברך. אז שנבין רבותיי, לא חלילה שאני אומר שאנשים לא יבינו אותי בכיוון לא נכון, אל תרחם על אלה שנרצחו, בואו נרחם על עצמנו, בואו נרחם על עצמנו. רבותיי, וחנוך איננו כי לקח אותו אלוהים. אתם יודעים מה אומרים חזן? חנוך היה תופר מנעלים ומייחד ייחודים. אתם יודעים מה זה? הוא מתעסק בנעליים, אבל איפה הראש לא ימצא? מייחד ייחודים. ימצא למעלה. למה הקדוש ברוך הוא לקח אותו? אומרים חזן, ראה שעתיד להרשיע, אמר אני אקח אותו שהוא צדיק שלא ימות חייו. חנוך הרוויח או הפסיד? חנוך הרוויח. תגיד, תראה לך היום בימינו, היית אומר חנוך מת בגיל 900. נו. מבזל בין 900 ל-300, במילא הוא כבר מת. אז מילא, אם הוא היה 300, 900, הוא במילא היה מת כבר, נכון? היום, אחרי בדיעבד, אחרי שנים, אתה אומר, לא, יש מאוד, 900, מת בסוף, מניע. יש הבדל? יחי ההבדל הענק, שהוא מת טהור וקדוש, והוא הפך להיות מלאך. מלאך הפך להיות השר ממתת. זה אומרים חזל, זהו חנוך. כל אחד מאיתנו שיבין על העולם הזה, אנחנו צריכים לדעת שכל עוד שאנחנו נמצאים בעולם הזה אנחנו בסכנת נפשות. סכנת נפשות, לא אם נמות אם לא נמות, תמות בטוח אח שלי, אין מצב שלו. דוד המלך אומר, מי גבר יחיה ולא יראה מוות. השאלה, איך מתים? האם נמות יראה שמיים? האם נמות צדיקים ונגיע למנוחה האמיתית ולתיקון האמיתי? או שחלילה נצטרך ללכת למקומות שאנחנו לא רוצים להגיע אליהם. שנגיע בבושחס ושלום, שלא נגיע, שלא תביאנו לידי ביזיון, ולא נסיינו לידי ביזיון. לאן נגיע? מי שחכם, פותח עיניים ולומד. מי שלא רוצה לפתוח עיניים, רבותיי, לא יועילו לו כל המוסרים. הוא יראה את החמאס, הוא עדיין יצדיק אותם. כמו פוטין, אותו דבר, לא יעזור כלום. הוא לא פה. רשעים על פתחה של גיהנם לא חוזרים בתשובה. אתה יכול להגיד לו, תשמע, תראה את המצב, תראה מה קורה, תראה איזה ניסים של השם, תסתכל, בוא תתחזק, אין עם מי לדבר. אבל מי שלב יהודי אמיתי יש לו, לב שלא נפתח. תראו בדור המבול, אתן לכם דוגמה רק. נוח אומר להם, חבר'ה, נוח בונה תיבה כמה זמן? 120 שנה. מסכן. אתם יודעים מה זה לבנות 120 שנה? מישהו פה פעם בנה 120 שנה? בונה 120 שנה. איזה בניין? תביא לי היום בניין, לא יודע, 80 בניינים כמו מגדלי התאומים שהיה בארצות הברית, לא 120 שנה. בוא נה, בן אדם בונה עם מסמרים ועצים 120 שנה.
והשם מטריח אותו בבניין הטבע. שואלים לך, שואל רש"י, מביא בשם חז"ל, למה הטריח הקדוש ברוך הוא את נוח הצדיק לבנות טבע 120 שנה? בשביל מה? מה, חסר לקדוש ברוך הוא והרבה, ועלו הרבה רווח והצלה לפניו? בשנייה, כשהוא אומר, יהי טבע, נהיה טבע. מה נהיה? בעשרה מאמרות הוא בראת העולם, חייב לראות כל העולם במאמר אחד, בעיה לבנות טבע? בעשירית מאמר, מה הבעיה? אלא למה? אומר רש"י בשם חז"ל, אלא שיבנה טבע 120 שנה כדי שישאלו אותו, מה אתה עושה? נגיד להם, בונה. מה אתה בונה? טבע. מה זה טבע? ולמה היא חולקת כך? אמר להם, זה כל מיני שלבים, אחד לזבל, אחד לבני אדם ואחד לחיות. מה, אתה בונה ספארי? לא. ומתי בספארי יש בני אדם? מה, אתה תשים בני אדם גם בכלובים? אמר להם, לא. אז מה זה? חבר'ה, רבותיי, לבוא לומר לדור המבול, שהולך לבוא מבול להחריב את העולם, זה הבדיחה הכי מוצלחת שיכולה להיות לחרדי. אתם יודעים איזה מעצמה היה העולם הזה? אנשים היו בגבהים מטורפים. כולם ענקים. כולם בגובה של עוג מלך הבשן. אנשים בגובה 800, 900 ו-1000 מטר. אנשים שחיים תוחלת חיים של 900 שנה, 969 שנה, זה הסייסים ששבר מתושלח. גם מי שלא חי 900 חי 800, בסדר? תרך אחד אומר לך, בוא נה, אני זוכר לפני 600 שנה. מה זה? אתה בחור צעיר, אתה יודע מה אני ראיתי? אני ראיתי פה, זוכר לפני 200 שנה, 300 שנה. אתם תופסים על מה אני מדבר איתכם? הם אמרו לנוח, מה יהיה? מבול? מאיפה יצא מהשמיים? אם יצא מהשמיים, אנחנו נסגור את הרבות השמיים מהידיים שלנו. הגמרא אומרת מסכת סנהדרין, המשנה, דור המבול אין להם חלק לעולם הבא. למה? ויאמרו לאל סור ממנו. אמרו לו, לך! לא צריכים אותך, יש לנו מספיק כוח, עזוב אותנו. בדעת ערכיך לא חפצנו. הם כל כך סמכו ובטחו בכוחם, מי יכול עלינו? היו זורעים אחת ל-70 שנה, אומרת הגמרא. כמה זמן יש להם חופש? אדם, כמה יש לו חופש היום בשנה? שבועיים? הם היו להם חופש כל 70, כל פעם 70 שנה חופש, עובדים, זורעים, ועוד פעם 70 שנה חופש. לאן הולכים? בואי נעב תולך בטיול הבא ב-70 שנה. לא יודע, נראה לי 70 שנה אני לא יהיה פה, נראה לי אני נוסע על המזרח. מה? 70 שנה? זה תוחלת חיים של בן אדם, היום זה רק היה בין הזמנים שלהם. אתה מבין על מה אני מדבר איתך? אתם לא מבינים על מה? זה מטורף, רבותיי, אנשים, לא, אומרים חז"ל, לא היה להם לא כאב ראש, לא כאב גרון, לא כאבי שיניים, אין חורים בשיניים, אין עששת, אין פלטה, אין דבר כזה שיניים עקומות. הוא נותן לך ביס, הוא מוריד לך את הראש. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? מפלצות. ידיים חזקות, רגליים חזקות, אין דלקת בשרירים, אין אנשים שיש להם דימנציה, אין אנשים שיש להם פארקינגס, אין כלום, רבותיי, אין כאבי ראש. אמרה מספרת על חכם אחד שהיה אומר שהיה כואב לו הראש, אך מה עשו לנו דור המבול. לפני המבול כאב ראש לא היה. אין דבר כזה, בן אדם יש לו עכשיו כאבי ראש, יש לו מיגרנה, ויש לו, אני יודע מה איזה שם קראו לזה, שכחתי, זה הכאב ראש האלה שבן אדם מטלטל מצד לצד. לא, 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 זה, יש לזה שם. ורטיגו, אין ורטיגו, ורטיגו זה היה רק ריקוד בזמנם. אין דבר כזה. רבותיי, הם חיו כמפלצות. אתם רוצים שאני אספר לכם? אני אספר לכם. פרטי את זה פעם, אבל תמיד שאתה מספר את זה, זה מקבל תמונה. אומר המדרש, פעם הייתה אישה אחת שהייתה צריכה ללדת. כשהם היו יולדים בדור המבול, אישה יולדת, ילד קם, יוצא מהלידה, ישר עומד על הרגליים וכבר מדבר. הוא יוצא עם שיניים, עם שערות, ומוציא ישר מסרק, מסתרק. הבנתם מה אני מדבר איתכם? אישה אחת הייתה צריכה ללדת, אומר המדרש, בעלה הלך, לא היה בבית. הייתה צריכה ללדת. היה לילה, בעלה הלך, היא נשארה לבד בבית. באמצע הלילה קרעה ללדת, נולד לבן. אמרה לו, אמא, חמודי, לך לחדר, תביא מספריים שאני אגזור לך את חבל הטבור. כן, אמא, כיבוד הבא. מה? הילד הולך לחדר השני, בא להביא מספריים, היה שיושב שם שד. קפץ עליו השד והתחיל לריב איתו. ילד יצא מהבטן רב עם שד? אני לוקח היום בן אדם הכי חזק בעולם. רק יראה שד ימות. זה יצא מהבטן, השד קפץ עליו, הוא קפץ על השד. מתחילים לריב ביניהם. הילד נותן לו בוקסים, הוא נותן לו בוקסים. הילד פוצץ אותו והוא מפוצץ אותו. פתאום קרה התרנגול. קוקוריקו! אין להם רשות להזיק. כך שקרה התרנגול, אין להם רשות יותר להזיק. אמר לו השד לילד, לך תשתבע לפני אמא שלך, שלא הרגתי אותך, כי אם התרנגול לא היה קורה, הייתי הורג אותך. הילד עשה לו... לך תצטבח לפני סבתא שלך, שאמא שלי לא גזרה לי את הטבור. אם הייתה גזרת את הטבור, הייתי חותך אותך לשמונה חלקים.
שמעתם ילד? עוד לא רק נולד, כסח שדים. תראו לעצמכם איך הוא נראה בגיל 13. מה זה בגיל 20? אתה שולח אחד כזה לעזה, לא צריך יותר. אחד כזה הולך לעזה, מכניס את היד לתוך המנהרות, שהוא שוחק, אומר את זה כתב, זורק, זהו, זה מה שהוא היה עושה. הם היו הורים עליו, הוא היה עושה ככה. אתם מדגדג, מה אתם עושים? אתם לא מבינים על מה אני מדבר, זה מפלצות הדעת. רבותיי, אותו דור חי הכי טוב בעולם. אבל הם הרגישו כוחים ועוצם ידי. והם לא הבינו לשום דבר. רבותיי, נוח אומר לכם מבול, הם לא מאמינים. אין מציאות, בוא נרקד החזקים, מי יכול עלינו? מי יכול עלינו? רבותיי, הוי לנו אם נאמר מי יכול עלינו. אני אומר לכם, בואו נוציא את זה מהלקסיקון. אנחנו ננצח בעזרת השם. כוחנו באחדותנו. באהבה, רק רבותיי, רק באהבה ובאחדות אנחנו ננצח בעזרת השם. תדעו לכם, דור המבול לא האמין צר ואויב כי אויבו אויב בשערי ירושלים. אף אחד לא האמין. סמכו על החומות. הלו, שום דבר. אם אדוני לא ישמור עיר שם שקד שומר. יש לנו תצפיתניות ויש לנו גדר. ראינו בשעת מעשה מה קרה. אף אחד עד היום לא מעכל מה קרה פה. לא מעכלים. כשהקדוש ברוך הוא לא רוצה, אז לא יעזור לך כלום. כשהוא רוצה לא יעזור לאף אחד כלום. כשהשם רוצה גם מטטי יורד, כשהוא לא רוצה רבותיי גם טנק לא ירד. אין היגיון בכלום, תדעו לכם. אמרתי לכם את הסיפור אז, עם שהכל נהיה בדברו, איך טנק אחד של יהודים פירק 30 טנקים של סורים. אין היגיון, אבל כשהקדוש ברוך הוא רוצה זה עובד. הכל אשר יקרא בשמי ימלט. אז אנשים יכולים לראות ניסים ונפלאות ועדיין לכפור. נוח אומר להם יהיה מבול ולא שומעים בקולו. מגיע היום שצריך לרדת מבול רבותיי. מגיע היום. נו. מתחיל לרדת גשם. אתם יודעים מה הם אמרו לנוח? שמו זה אבסורדיות. עזוב אותך לא יהיה מבול. אחרי זה הוא אמר להם אבל יהיה מבול. אמרו לו אם יהיה מבול אנחנו נשבור לך את הטבע. לא הבנתי. אתם לא נורמלים. אתם לא מאמינים שיהיה מבול. ואם יהיה מבול אם תיכנס לטבע אנחנו נשבור לך אותה. אני לא מבין אתכם. מה אכפת לך שכנס למבול? יש פה איזה אחד לא נורמלי. נכנס לטבע, תלה לו שם בננות, תגיד פה קוקוריקו ותלך. מה אתה מתייחס אליך? לא, שבור את התיבה! למה? אתה חושב שאתה תנצל, אתה תמות איתנו. מה זה כאילו, יש צריך למות בזימון? יש עניין למות ביחד? כשהייתי ילד אומרים, מי שאוכל לבד מת לבד. כאילו שיש עניין למות ביחד. בוא נמות בזימון, יאללה. בוא נמות, לא הבנתי מה צריך להגיד שם, צריך ללמוד את ההלכות האלה, בית משוגעים. טוב, שאלה שנייה לי עליהם. רבותיי, בעצם היום הזה באו אל נוח אל התיבה. מי בא? כל החיות, כל הבהמות, כל העופות, כל הזחלים. תראו לעצמכם רבותיי שבעולם יש רק 360 אלף סוגי חיפושיות. אתם יודעים את זה? תראו לעצמכם 360 אלף סוגי חיפושיות, 360 אלף כפול 2. אנחנו כבר קרובים למיליון של חיפושיות בתיבה, עוד לא התחלנו. איפה התולעים? איפה השלשונים? איפה סוגי הנחשים? נחש קוברה, נחש פטן, נחש ממבה, נחש במבה, נחש ביסלי. מי שאתה רוצה הגיע לטבע, נחש בריח. כולם נכנסים רבותיי, כולם שני דובים, דוב, דוב ודובה. אני יודע מה, קרנף וקרנפה, פיל ופילה, גמל ונעקה, רבותיי. אתה רואה טור כזה שמסתרך. מה אתה שואל את עצמך? וואלה, נוח אמר שהם יבואו. עזב, נו. זה פטה מורגנה. בוא נה, אתה רואה את זה בעיניים שלך. רבותיי, אנשים היום רואים דברים לא נורמליים. בוא נה, תסתכל. מי שאין לו שכל, רבותיי, זה בעיה. זה בעיה. צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא שיתן לנו דעת. בדעת, תדע לך, אם יהיה לך דעת ודעת, מיד אלוהים תמצא. תדע לך, אם יהיה לך דעת, הדבר הראשון שתמצא אותו זה אלוקים. דבר ראשון שאתה תשיג בחיים שלך זה את האלוקים. כל אחד מאיתנו צריך להחדיר לעצמו אמונה ולדעת רבותיי אם הקדוש ברוך הוא לא איתנו חבל לנו על הזמן אבל הוא כן איתנו והוא כן מצפה לתפילה שלנו והראיה תראו איזה ניסים גדולים כמו שפתחתי את דבריי הוא עשה איתנו הוא בסך הכל רוצה להעיר אותנו נתן לנו סתירה הלכתי יום אחד שבוע לקניות שאחת באה אליי אומרת לי כבוד הרב מה זה? מה זה? אתם יודעים, באים טענות לרבנים, כאילו, מה עשיתם? מה זה? כאילו, אני מנהל החיזבאללה. מה זה? עברת סליחה, אני אולי נראה כמו נסראללה, אבל... זה לא אני. טוב לזכר שאני אבוא לחילוני. מה זה? מה אתה מחלל שבת? מה זה? במקום שזה יהיה הפוך, באים אליי. מה זה? הם באים אליי טענות. אמרתי לה, מה זה? אני אגיד לך מה זה. אמרתי לה, תגיד לי, אבא שלך פעם נתן לך סתירה?
ואם אבא שלך נתן לך סתירה, הוא שונא אותך? אמרה לי לא. אמרתי לך, נתן לנו סתירה, מה אתה מצלצלת? זה בגלל שהוא אוהב אותנו. אבא שהתייאש מהבן שלו, לא נותן לו סתירה, גם לא מסתכל עליו. שילך מצידי לעזאזל גם. לא מעניין אותו ממנו. אבא שנותן סתירה, הוא עדיין מרחם ואוהב. נתן לך פצצה! תרים את העיניים ולמעלה ותגיד סליחה אבא. אמרתי לגברת, קיבלנו סתירה מהקדוש ברוך הוא. אמרתי לו, סליחה, כבוד הרב, לא התכוונתי, גם אני מאמינה. זה היופי. בגלל שאת מאמינה, עניתי לך ככה, אם לא, לא הייתי עונה בכלל. קיבלנו סתירה. זה נכון. אבל סתירה מצלצלת. הסתירה נועדה להעיר אותנו. כל אחד במקומו הוא. אני לא צריך לתת לאף אחד עכשיו כלי בק, כלי עבודה, ולהגיד לו במה הוא חטא. לב יודע מרת נפשו. אתה יודע במה אתה חוטא. מי שיודע שיש לו בעיות עם השבת, שיטפל בעצמו. מי שיודע שיש לו בעיות עם התפילין, שיטפל בעצמו. מי שיש לו בעיות עם טהרת משפחה ועם בר מינן, ותמלא ותשחט הארץ לפני אלוהים, עם בעיות בר מינן, בר מינן של קדושה וטהרה, של כל מיני מרות נגעים, כל מיני אינטרנט ומושחת, רואה סרטים מושחתים, ונוגע בנשים נשואות, והשם יצילנו. אח שלי, דע לך, אתה מסכן את עצמך ואת כל כלל ישראל. תקשיב לי טוב, אני אוהב אותך. אני מבין את הניסיון שלך. האמן לי, גם לי יש יצר רע. אתה רואה את הזקן הזה? זה רק מראה שיש לי יצר רע בדיוק פי מאה ממך. פי מאה ממך. אבל אתה יודע מה אני עושה? לא נותן לו אפשרות. לומד תורה, חז"ל אומרים שאם אדם לומד תורה, אין יצר הרע שולט אלא בלב הפנוי מן החוכמה. אם אתה תעסוק בתורה, לא זמן לגשת אליך. תשאלו אנשים, תשאלו אנשים, אם תורי את הבן שלי, אביר אוריאל, השם ישמור אותו. תשאלו אותו היום שהוא יושב לומד תורה, אם יש לו זמן לחשוב על שטויות. תשאלו את אלה שכשיומדים, תשאלו את הרב רון, תשאלו את הרב סער, יש לו זמן לחשוב על שטויות? הוא יושב לומד עכשיו שטור שולחן ערוך, אנחנו עסוקים בסימן שילה מתחת, עסוקים בסוגיות. מה פתאום יחשוב? נראה, נלך לאיזה בר. איזה בר, חזי, איזה, מה יש בבר? בבר יש חזירים, חזירי בר. תגידי, מה, אני השתגעתי על השכל שלי? לאן אני הולך? זה מה שמעניין אותי, ללכת עמדה לדיסקוטק עכשיו, לכל מיני שטויות ואבלים? בחיים לא! זה אפילו לא חודר! משתחווה לו קצת, מה, איזה כיף. יש לך כזה יצרה? לא? תדעו לכם, מי שעוסק בתורה, אין לו זמן לחשוב על השטויות הללו. זה לא שהוא מוגן! לא! אם הוא יעזוב שנייה את התורה, הוא נהיה כמוך בדיוק ויותר גרוע ממך. תדעו לכם, אדם שעוזב את התורה בשנייה, שנה הוא פירש קשה מכולם, זה יותר גרוע. אבל תדעו לכם מה שמגיד עלינו. שאלו כל אחד, שהיום לא עוסק בתורה, ופעם עסק, איך הכוחות שלו היו פעם ואיך היום? שאל אותו, תראה איזה תשובה תקבל. אל תאמין לי. תגיד לו, תגיד, איך היית פעם? איך פעם שלטת בעצמך ואיך היום לא? הוא יבכה לך, אני מתחרט אתכם. תגיד לך, אני מתחרט על כל השנייה שעזבתי את השם, שעזבתי את התורה. אתה לא מבין מה עובר עליי. אני יודע לאן יכלתי לנסוק ואיכן אני נמצא היום. אבל אני אומר לכם, זה תחושות שיכולות ללוות כל אדם. ולכל אחד זה יכול להיות. אבל לא צריך להיבהל. נפלת? קום! תנסוק! תעלה! אין גבול לעלייה. אתם יודעים, קראתי סיפור. היה פעם איזה אדם אחד. היום יש לנו סיפורים הרבה על תרנגולים, ברוך השם. לא יודע, כנראה יש איזה עניין עם תרנגול היום. היה איזה אדם אחד, היה לו כלוב מלא תרנגולים. מישהו בא לראות את התרנגולים שלו, מסתכל, רואה כלוב, מלא תרנגולים. תרנגולים, כל מיני צבעים, כל מיני צורות, וואי, איזה יופי. פתאום הוא קעין שלו צדה, משהו שלא מסתדר לו. מה הוא רואה? נשר. נשר, בין התרנגולים. הוא תגיד לי, מה זה? אומר לו, נשר. נשר, בין תרנגולים. אמר לו, כן, אגיד לך את האמת. הוא היה כזה קטן, מצאתי אותו, אימצתי אותו בין התרנגולים, והוא בטוח עד היום שהוא תרנגול, אחמר הזה. הוא מסתובב איתם, אוכל איתם, אחבד, אפילו לא אוכל בשר. נשר אוכל אורז, אוכל דורה. נשר דפוק, אני אומר לך, אולי צריך עכשיו, כשיש בה, עם הצבא עכשיו, מטפלים באנשים שיש להם דיכאון, אולי יעשו לו קצת טיפולים פסיכיאטריים, אולי יטפלו בו, אולי יהיה נורמלי. אומר, תגיד, אתה מוכן למכור לי את הנשר הזה? זה נשר, נשמה, נשר תרנגול, זה לא מצוי. אם תשלם מחיר טוב, אני שואל, אומר לו, כמה אתה רוצה? עוד תביא 5,000 דולר, לקחת, אומר לו, קיבלת. לקח את הנשר. הוא אומר, אני חייב להחזיר את הנשר הזה להיות נשר, בוא נאמר, מטומטם זה. הלך להר, שם אותו על איזה סלע, ודחף אותו. הנשר, אבל מה? תוך שנייה הוא נזכר שהוא תרנגול. אז הוא ירד על איזה אבן, ועוד פעם יושב ככה. איזה נשר טבע. בוא עוד פעם. עלה יותר גבוה, דחף אותו, עוד פעם ירד לזה. אמר, הפעם אקח אותך לצוק, ונראה מה איתך. עלה לצוק ששם אין הפסקה ברידה. נתן לו אחד והוא נפל. וואי. יא, איזה כיף. אתה לא מאמין, I don't believe it. מה זה? אני נשר. האמן, הוא מבסוט. הלו. הוא כבר לא רצה לרדת למטה. אמר הרב, תראה, פעמים כשבחור אומר, בוא נה, אתה נשר.
אתה יהודי, אתה נשר, יש לך כנפיים, אותות כנפיים, כל אחד 2 מטר. תנסוק! אני תרנגון. מה אתה? אני תרנגון. אני קוקוריקו. רואים, רואים, יא אחבל. מה עושה הקדוש ברוך הוא? נותן לך דחיפה. נפל? היה! הוא קצת פרס כנפיים עוד פעם. אנחנו כנראה צריך לתפוס אותך יותר גבוה. עד שכשהוא לוקח אותך מיורד אותך מלמעלה ועד למטה, ופתאום, אבא, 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 כפרה עליך. מה קרה? פתאום גילית מי אתה. הקדוש ברוך הוא זורק אותנו, כן. גם עכשיו, רבותיי, הקדוש ברוך הוא זרק אותנו. הוא נתן לנו פצצה. רבותיי, אני אומר לכם, עכשיו השם זרק אותנו מהצוק, זרק אותנו מחתיכת צוק. ופתאום אתם רואים כנפיים של מלחם, אני הולך ברחוב, אני לא מאמין. יום שבת האחרון נתתי בבית הכנסת את השיעור הרגיל שלי בשבת, מ-4 עד 6, מ-3 עד 5, סליחה, 5 הייתה מנחה. שקט. מ-3 עד 5, היה השיעור, מ-3 עד 5. ודרך אגב היה משהו מאוד מעניין, שאיך שנגמר השיעור, באותו שנייה שהשיעור נגמר, הייתה הזעקה. אמרתי כנראה, אני אומר, חכו, השיעור של הרב זר, אל תפריעו. רגע, שיגמר השיעור, אל תפריעו באמצע השיעור. עכשיו שאנחנו נותנים את השיעור מ-3 עד 5, אנשים יושבים ומקשיבים, אני מסתכל בעיניים, אני מכיר פרצופים. אתם יודעים כמה פרצופים חדשים ראיתי מהשכונה? של ילדים חילונים שלא קשורים בכלל, עם ציציות בחוץ, עם כיפה. היה מבצע שמירת שבת, שבת שעברה. רבותיי, יהודים, אני רואה אותם ברחוב מלא עם ציציות פתאום, עם כיפות, עם שבת, אנשים מבקשים תפילין, אנשים מבקשים... עם ישראל מתעורר, רבותיי, הכנפיים יפתחו של הנשר. הנה אני! אני עכשיו מזהיר את הגויים. אני עכשיו מזהיר אותם ואני אומר להם, אם אתם גברים... ואם אתם מפחדים על החיים שלכם, תברחו. אתם יודעים את מה אני מזכיר לכם עכשיו? ושמעתי השבוע שדיברתי ברדיו. זה מה שקרה לסנחרים, שהוא הגיע לירושלים עם כל כך הרבה צבא, והוא עשה ככה. בוא נבדתי לפה עם 185,000 ראשי גייסות, מיליונים של חיילים, בשביל מי? של הדוסים האלה שולחים שם עם חרוסת? זה מחזיק חרוסת, זה מחזיק מצות, הוא מחזיק כבש לש... שלח לחזקיה, תגיד לה, אני אתן לך סוסים, יש לך את מי לתת להם לרכוב את מי, את הדוסים האלה? מה, הם הוציאו את השטריימל ועשו לי כך? את מי נשלח? אתם יודעים, הרב שקה אמר לו? אמר לו רב שקה, שהיה יהודי מומר, אדוני המלך, נבוכדנצר, אדוני המלך, סנחריב, אדוני המלך, מה לו מה? אם תשמע בקולי, ברח. אמר לו, אתה חתיכת מטומטם, אני לא מבין למה הבאתי כל כך הרבה חיילים, בשביל מה בזבזתי את הכוח הזה, ואתה אומר לי לברוח, אני רואה שיהודי יישאר דפוק כל החיים שלו, גם אם הוא נהיה גוי, זה לא יעזור לכם. אמר לו, למה אמרת את זה? אמר לו, אתה שומע מה הם עושים? אמר לו, מה הם עושים? הם שרים את ההלל. נו, שישירו. זה טוב שישירו לפני שאני הורג אותם. אמר לו חמודי, אם הם שרים הם הורגים אותך. אם הם שרים השם עושה להם ניסים. תשמע לי תברח. סנחריב התחיל לצחוק, התעלף מצחוק. אמר לו, לך ושאני הרוג אותך. מה קרה בלילה? והיא בלילה יהוה ויעבור מלאך אדוני ויח במחנה אשור 185,000. בלילה בבוקר הוא קם כולם פגרים מתים. אבו חליל? חליל צד. אבו טוף, אבו כינור, כל הלהקה מתה. אפילו הגברה לא היה. הלכו לעזאזל כולם. תגידו לי אתם, מישהו יכול להתחיל איתנו? אני אומר לכם שלא. ואני אומר לכם עכשיו, אני מזהיר את האויבים. אחרי שהתאחדנו והתלכדנו ועם ישראל מתחזק, אני אומר לכם, מסתכל להם בתוך העיניים ואני אומר להם, תשמעו, אתם גברים, תברחו. ויהיה לכם טוב אם תברחו. עם כל המטוסים, ועם כל הצבא, ועם כל הדאווינים שלכם, ותהיו תימן, ותהיו סוריה, ותהיו לא יודע מי. עיין ערך מלחמת ששת הימים. אתם יודעים כמה היו עלינו? גם ירדן וגם סוריה וגם מצרים, רבותיי, כולם התרסקו לפנינו כימס דונג מפני אש. למה? כי השם היה איתנו. רבותיי, אם השם איתנו, אף אחד לא יכול עלינו. מתי הוא יהיה איתנו? כמו שהתחלנו, שאנחנו נשמור על המצוות שלו, שאנחנו נשמור על קדושת שמו יתברך, שאנחנו נשמור על האחדות בינינו, רק אז אנחנו נזכה כולנו יחד. רבותיי, כולם למען אחד ואחד למען כולם. כולם למען אחד, למען בורא עולם שהוא אחד ושמו אחד, ואחד מלך המלכים למען כולם. ואם הוא למען כולם ישראל, אני רוצה לראות את הגבר שיוציא את האף שלו. אני רוצה לראות את הגבר הזה. האף שלו יעוף, שיהיה גבר אחד שיוציא את האף שלו מול השם יתברך. אני רוצה לראות אותו. מי? תראו לי בהיסטוריה, גבר שקם מול השם ונשאר חי. סנחריב או נבוכדנצר? פרעו
או אמן, ספרו לי, תנו לי מכל ההיסטוריה גבר אחד שקם והרים את האף שלו. תנו לי רבותיי את היטלר, רבותיי, מכונת המלחמה, מכונת ההשמדה שאי אפשר היה לתאר, לראות את הצבא שלהם, רבותיי, זה כמו רובוטים, שטוק שטוק, סדר מופתי, אנשים כמו רובוטים, הם לא מייזים למרות את פי המפקד במילימטר, מיליונים של חיילים שהולכים ושכובשים. הם הגיעו לכיוון ארץ ישראל. אתם יודעים מי שבר אותם? הלכו החכמים להתפלל בכותל המערבי ובחו לשם. אתם יודעים מה קרה? רבותיי, היה בדרך, הם היו צריכים לשתות, היה צינורות של מים. צינורות מים, הם רצו לשתות, לא היה למה לשתות. אתם יודעים מה קרה? הסורים, כמה ימים לפני זה, בשביל לבדוק את הצינורות, שמו בפנים מים מלוכים. הם שתו מים מלוכים ומתו. הם לא הצליחו להגיע לארץ ישראל. וזה היה במקרה. במקרה בדיוק כמה ימים לפני שהגיעו הם היה מים מלוכים. הבנתם? ובמקרה, גם נחמן שי, שמעתם את המרגיע הלאומי נחמן שי? זוכרים אותו? במלחמת המפרץ, רק המבוגרים שלכם יכולים לזכור. הוא היה מרגיע הלאומי, תמיד היה נחש צפע, נחש צפע, שרב כבד, היה הרגעה והיה נחש צפע, זה היה זקה ושרב כבד יעני הביתה. רבותיי, נחמן שי תמיד היה מרגיע הלאומי, אחרי המלחמה. אתם יודעים מה הוא אמר? הוא אמר, רבותיי, אני יכול לספר לכם, אני בלי כיפה. הוא בא לבני, הוא בא לידינו, למושב נחלים, הוא דיבר שמה. הוא אמר, אני יכול לספר לכם את הניסים שהיו. הוא אמר, שלחו, הם לא היו פריירים, שלחו מעיראק, סדאם חוסיין, ימח שמו זה עם הפיג'אמה העיראקי הזה, שלחתי סקד, לאן? אתם יודעים לאן? למצבור הגז המרכזי בחיפה. הוא אמר, אם היה פוגע בזה, זה כמו אטום. זה, אי אפשר לתאר מה זה. רבותיי, יומיים לפני כן הפסיקו משם את הגז כי רצו לעשות בדיקה, אז הביאו את כל הגז למקום אחר והם פגעו שם. אם רבותיי היה שם גז, היום לא היה בר מינן חלילה, לא חיפה. תגידו לי, מי עושה את השמירה הזאת? תצפיתניות? מי עושה את זה? יש תצפיתן אחד מאוד גדול שקוראים לו לא ינום ולא ישן. אין מצב אצלו שהגדר לא עובדת, האויב זרק פצצה. זה לא, לא ינום ולא ישן שומר ישראל. יש לנו אחד ששומר עלינו יום ולילה. ורק הוא שמר ורק הוא שומר ורק הוא ישמור. ויהי רצון שימשיך לשמור עלינו, ישמור את חיילינו, זכו כולם לשוב הביתה לחיים טובים ושלום, ישלח רפואה שלמה לכל הפצועים, יחזיר הביתה את כל השבויים, ויפיל כל אויבינו, אינשאללה, ריבונו של עולם, אני מתחנן אליך. אני מתפלל לקדוש ברוך הוא דבר אחד, שהחיים שלנו לא יצטרכו להיכנס לעזה. אתם יודעים מה יקרה? כל אלה שנרצחים, האזרחים שם על ידם, שיקבלו את הקריזה שלהם, שהרגו את אבא שלהם ואמא שלהם, והם ראו את זה, שהם ייקחו רובים ויתחילו לריב ביניהם, שהם יורגו את החמאס. שאנחנו נבוא על נקי. איפה החמאס? חמאס? פול! אבום! אין, כולם בתוך האדמה. שיתפוצצו בתוך הסבונגרים שלהם למטה. למטה, אמרתי, הם רוצים יום האדמה, ריבונו שלם, תן להם יום אדמה מלא, על מלא. יום אדמה, מלא אדמה שתפול עליהם, וזה יום אדמה, ונגיד להם, אנחנו איתכם, יום אדמה, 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 הכל בסדר בעזרת השם. רבותיי, אני עוד פעם רוצה לחזור ולומר לכם, הספר החיזוק היומי, אם תמיד הוא היה רלוונטי בימים כאלה, מה יותר רלוונטי מספר כזה שמישהו מי לא רוצה להתחזק כל יום, ובאמת למלא מצבורים של יראת שמיים וקרבה לשם יתברך ברגעים כאלה. רבותיי, כל אחד צריך להתאמץ לקחת את הספר הזה וללמוד בו יום יום ולזכות אחרים. ולכן רבותיי, אני אומר, כל אחד, אם יש לו מישהו במשפחה, חברים, משפחה, ידידים, לזכות אותם, להביא להם את הספר הזה ולהגיד להם, קחו תקראו בזה. רבותיי, ארבע ספרים, כל ספר כזה אמרנו עולה 50 שקל, ומי שקונה 5 כאלה מקבל אותם ב-200, זוכה. אתה לוקח, אתה נותן את זה לבית כנסת, מזכה שם, כותבת לעילוי נשמת או להצלחת, להבדיל, כל מה שאתה רוצה, וזה לנצח נמצא שם, מי שלומד בזה, יש לך זכויות אינסופיות, במה, ב-50 שקלים, זה מטורף, זה רבותיי, אין דברים כאלה שכל אחד יתאמץ ויזכה.